זה המשחק, רבותיי, המשחק בעולם הזה מכוער. אם אדם לא עובד על המידות שלו, הוא נהיה בר מינן. בושה! אם אדם היה מסוגל לראות את הפרצוף שלו מול המראה האמיתית, מה, איך הוא במידות, הוא היה מקיא. על שם זה הקדוש אומר. תראו איזה יופי. חז"ל לימדו אותנו שאין אדם רואה חוב לעצמו. אף אחד לא רואה על עצמו משהו לא טוב, נכון? כי אדם קרוב אצל עצמו. אם אח שלי הוא קרוב שלי, ודאי שאני קרוב של עצמי, נכון? אבא שלי הוא קרוב, שלי אמא שלי קרובה שלי ואני קרוב לעצמי. אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא, זה יופי. למה השם עשה את זה? למה אדם באמת לא רואה שהוא דפוק במידה כזאת, ובמידה אחרת? למה? אומר הבעל שם טוב, אם אדם היה רואה באמת מה הוא, הוא היה מתייאש. הוא היה רואה כזה, כזה חדל אישים, הוא היה מתייאש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מסתיר ממנו את מה שיש בו. ומגלה לו את זה מעט מעט, כל פעם קצת, כדי שכל פעם... הוא ינקה עוד קצת ועוד קצת, כי מה ככה אתם אומרים לו האמת יש. אז השם עשה איתנו חסד שהסציר מאיתנו את המומים, ומה אנחנו עושים עם זה? אה? מרגישים על זה עליונות, אני מושלם. אתה רואה כל אלה על הפנים, ואני הכי טוב. אוי ואבוי. רבותיי, תדעו לכם, שליטה עצמית, זה הגיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? איי, הוא גיבור הכובש את יצרו? הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. המושל ברוח יותר גדול מלוכד עיר, הוא מושל ברוח שלו. הוא מושל בכעס, הוא מושל בכנאה, הוא מושל בתאווה, הוא מושל בכבוד, הוא מושל בכל הדברים הללו.